אין כמו יפו בלילות, אבל בפורים הלילות מתחפשים לימים. ערוץ ניקולודיון וערוץ האוכל יוצאים מהטלוויזיה ומתחפשים לקרנבל פורים בנמל יפו. אז מה מחכה לכם במחסן 2 של הנמל? סלפי עם כל הדמויות של ניק, הופעות מחול, פינות יצירה שישאירו את הלכלוך מחוץ לבית, והקרם דה לקרם, סדנאות אפייה שלא טעמתם קודם. כן, סגרנו לכם את הפינה של האוזן המן ומה לעשות בחופש? אל תודו לנו, פשוט תגיעו. כל הפרטים בפייסבוק של ניקולודיון וערוץ האוכל.